בשלושת השבועות בין המצרים, זה זמן שמצד אחד זה זמן של דין, זה זמן של קושי. ועל זה כתוב במגילת איכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. אבל הצדיקים דרשו את זה גם בבחינה חיובית. כל רודפי השם בין המצרים יכולים להשיג אותו. להשיג את הקדוש ברוך הוא, בבין המצרים אפשר להשיג. מה הכוונה? הרי זה ימי דין, זה ימי קושי. היו חורבנות של עם ישראל, הרבה אסונות לעם ישראל. אומר הבעל שם טוב, נכון, שזה ימים של קושי ושל דין. אבל אם אדם מתבונן, מה עליי לעשות כדי לתקן את עניין החורבן, את עניין ההרס, על ידי זה הופך את הימי דין לימים של הרחמים הכי גדולים. כי כל עניין של הדין בעם ישראל זה לעורר אותנו בהתבוננות ובתשובה ובחשבון הנפש. לכן הימים האלה של שלושת השבועות בין המצרים, למרות שזה ימי דין, בפנימיות שלהם זה ימים גבוהים מאוד, ימים קדושים מאוד, שאם אדם עושה חשבון נפש, ועיקר החשבון נפש זה לפנות לקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תאיר לי, תגלה לי, תן בליבי ההבנה ואת הדעת מה אני צריך לתקן. לכל אחד מאיתנו יש מה לתקן, כי לשם כך באנו לעולם. עיקר התיקון שלנו זה במידות לא טובות, כעס, הקפדה, קנאה, גאווה, בתאוות מיותרות של העולם הזה. בשלושת השבועות בין המצרים אנחנו צריכים להתעורר על ההתבוננות הזאת. מה עלינו לתקן? אומר הבעל שם טוב, והאדם שרוצה לתקן ומבקש את זה מהקדוש ברוך הוא, תמיד הקדוש ברוך הוא מסייע. כי תמיד הקדוש ברוך הוא משיט יד למי שרוצה לתקן ולחזור בתשובה. אבל בשלושת השבועות זה ימים מיוחדים מאוד, שברגע שאדם מתעורר יש לו סיוע מיוחד. ועל זה נאמר, כל רודפיה השיגוע בין המצרים. כל מי שרודף, רודפיה זה כל רודף י"ק, השיגוע משיג ו"ק, זה שם הוויה, יכול להשיג את הדבקות ואת הקשר העמוק והפנימי לקדוש ברוך הוא דווקא בשלושת השבועות.